לכולם וברוכים הבאים לבלוג החדש שלנו, והיום גיא האורחת שלנו. ואם גיא פה אתם בטח יודעים מה הסרטון. סרטון טעימות מדרגות ממתקים מ-1 עד 10. אדל מצטרפת אליי. שחרתי. גיא, את מוכנה? כן. שאלתי את גיא. כן, אותי שאל. טוב חברים, קודם כל בואו נראה מה יש לנו כאן בפנים. טם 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 טם. קודם כל, יש פה קופסה שכתוב עליה תקפיאו אותי. זה נראה כמו מקפיא. קול. אני רוצה לראות. עם דברים טעימים. יש פה כל מיני שוקולדים וגומי ודברים כאלה שכשהם קפואים הם פשוט יותר טעימים. טוב, יש לנו כאן משהו, מה זה? זה מגניב, יש לנו פה כזה צינור כזה שאני לא יודעת מה עושים איתו. בואו נפתח ונראה מה עושים. מה זה? זה משקפיים? כן, ואת שותה מזה. וואו, ויראלי איך שאני נראית. לדרג. האמת, זה קצת חמוץ, אבל לא טעים. טוב, גיא לא טעמה. גיא, אוקיי, ג'רי כאן. מה זה? לא יודעת. אבקת מסטיק חמוצה בטעם פירות. ימי. זה נראה טעים. גיא, תביא את היד. אבקת מסטיק. ימי. אבקת מסטיק. מה גיא? בולים אותה? מה זה? בולים את זה? אמא, בולים את זה? זה חמוד! לא, זה לא חמוד, זה מגיע. מה לא חמוד? לא חמוד. לא חמוד לך? לא. וואו, רמת חמיצות 10. אוקיי, יש לנו פה כדור. מה הכדור הזה? זה קורנפלקס עם חלב. נשמור את זה. יא, תראו מה קיבלנו! יש לנו פה מחוות בצורת... צפרדעה. צפרדעה. אתם רוצות להכין באיזה פנקק? קיבלנו קורנפלקס. זה שלנו קיטי. נכון. את זה אני אתן לכם לטעום בנות. טוב, יש לנו עכשיו את זה, כמו שבעברית אנחנו קוראים לזה בקריות שטיח, אבל ירוק. זה צבעוני. זה שטיח גומי. נכון. גיא, קחי. תעשו תחרות, מי מסיים הכל. אמא, אמא, אמא. אמא, יאללה, אמא, כפיימי. קשה, לא חמוץ. טעים. טעים. 10. 1 פצפונת, ושאני אתור אותה. טריוויה לאמיצים בלבד. את מוכנה, גיא? אם טעיתם, אתם צריכים לקחת שתי טיפות אומץ חומץ ולבצע את המשימה שכתובה מתחת לשאלה. את כל התשובות תוכלו למצוא בדף האחרון. מה המילה החסרה בשיר? אני אוהב שוקולד ועוגות גבינה וארטיק וסוכריות ותות... גבינה? ותות גבינה? אני אוהב שוקולד ועוגות גבינה וארטיק וסוכריות ותות... אני אוהבת ימי הולדת ושקיות עם דברים טובים. א', מתוק, ב', גינה, ג', גבינה, ד', אדום. אמא. גבינה? לא, היא אמרה... מתוק? כן. מתוק, בוא נחפש פה. לא, גינה, ותות גינה. היא המצחיקה, אני אוהב שוקולד ועוגות גבינה, וארטיק וסוכריות, ותות גינה. הופה, איפה האומץ חומץ? הנה אומץ! הנה אומץ! גיא, את צריכה שתי טיפות מאומץ חומץ. גיא, את מוכנה לזה? מודעת. אוקיי, גיא, שתי טיפות לגיא! גיא, שתי טיפות אומץ! חמוץ בטירוף כתוב. גיא, סוויט וויט, אי אפשר עליה, לא חמוץ לכלום. טוב, עוד שאלה? אני אשאל את עצמי, רון, לא יודעת. מה מוצאו של עץ הקקאו?
א', אוסטרליה, ב', אפריקה, ג', ספרד, פורטוגל, ד', דרום מרכז אמריקה. אם טעית, אסור לך לאכול שוקולד במשך 24 שעות. כל אחת תגיד תשובה שהיא חושבת. אפריקה? אפריקה את חושבת? אני אלך על אוסטרליה. ואת אפריקה? דרום אמריקה. אנחנו לא יכולות לטעום עכשיו שוקולד. יא, אז מה נעשה עכשיו? איך נמשיך? היא מפחדת מטופי. איך נמשיך עכשיו בלי לאכול שוקולד? תרדי לי פה! היי, אוקיי, גיא השאלה. גיא שאלה. מהו שמם של אמי ותמי במקור הגרמני? א', קריוס ובקטוס. ב', פליפה ומריצה. ג', בסטין ומיכאלה, ד', אנזל וגרטל. איפה אני יודעת? מה, את לא תחכו עם נעמי ותמי? יש כזה מחזמר ו... לא. אנזל וגרטל! עשיתי ריקוד על זה בסטודיו, אז אני יודעת. אמא, אפשר... חדל שאלות? המשך טעימות. מה זה? אני ראיתי את זה ביוטיוב! ומה יש כאן? סוכריות קטנות, סגול וברון, ומכניסים אותם לפה, שמים סוכריה בפנים, ומכניסים את זה, וזה יוצא עם הסוכריות. מה? נכון, שעוטפים את זה בג'ל כזה? כן, עוטפים את זה בג'לי, וזה נמתח. הנה, הבנת, יש לנו עכשיו גם מפה וגם מפה, גיא, תביא יד. זה שתי צבעים. וגיא תואמות ממתקים. זה היה ממש טעים, אבל אני אתן את זה לגיא מתנה בגלל שזה טעים והיא תאכל את זה, ובגלל שלבנות שלי לא יהיו חורים בשיניים. יש פה שוקולד, אבל אסור לנו. טוב, הנה זה, וואו, זה נראה. אבקת מסטיק, עוד אחד? בטעם חמוץ. תראי, הוא ממש נראה מהמשפחה שלו. אבקת מסטיק. קודם כל, האבקה בצבע כ... זה לא אופקה, זה... מה זה? תסתכלו. אמא, מה? אף עליי משהו. מה? זה כאילו... סליחה. כמו חצץ. תראי מי שתופי לא תאכל מסטיק. איך? וואי, איזה מגיל זה. זה לא מגיל. עדיין מצחצחת שיניים. זה לא רע. זה טעם נרכש. מה עשוי הכינוח היפני מוצ'י? סויה מרוכזת, חומץ אורז מעובד, אורז דביק, ג'לטין טבעוני. טעית? עליך להעלות סקר בסטורי ולכתוב מי בכלל ידע שמוצ'י עשוי מאורז? והתשובות צריכות להיות כן או לא. ממש לא. אם הם לא אמרו לנו את זה, זה לא אומר שזה עשוי מאורז? מוצ'י. אני פעם אכלתי מוצ'י, זה עשוי מ... ג'לטין טבעוני. זה ארבע בכלל. אורז דביק. תורם, גילו לנו את התשובה בזה. נקסט. בואו נראה, חפש פה משהו. יש לנו פה סניקרס בטעם תות, אבל אסור לנו לאכול 24 שעות שוקולד. יש לנו פה, וואו, שוקולד פסק זמן. זה צריך להיות טעים. ממרח שוקולד. אם האור יראה את זה, ויחסלהו. וואו, יש לנו פה במבה בטעם פטיבר. זה לכבוד סתיו מהאח הגדול. מי רוצה לטעום במבה בטעם פטיבר? אני. יש איזה ריח שבמבה נוגת. כמו נוגה חברה שלי. לא נוגה, נוגת. כמו נוגה. מרגישה פטיבר? לא טעים לי. תקשיבי. וואו, גיא, זה גאוני! יש לנו פה את הסוף של הטילון. בובום! מה שכולם רוצים לאכול מלמטה. אדל קונה טילון ואוכלת את הזה מלמטה קודם, ואז הכל נרזל עליה ככה. אמא, נרדה. אבל אנחנו נשבור את חוק האסור לאכול שוקולד 24 שעות. מה זה משנה?
אדל אמרה מה זה משנה, יאללה. אמא, מותר לקבל? אוקיי, גל, לא לאכול. בנות, אתם אוכלות את זה ואז אתם מצחצחות שיניים. זה האחרון שלכם מהקופסה הזאת, אוקיי? זהו. נים, גיא. חיי. שיש מה הבעיה של זה? שזה לא קר. נכון, זה לא... אולי צריך להקפיא את זה. למה? זה טעים, כמו הסוף של הטילון, רק צריך להקפיא את זה, נשים את זה עם הקופסה, תקפיאו אותי. אז חברים, זה היה סרטון טעימות שלי ושל גיא, עם אדל ואלמה ברקע. אל תשכחו להירשם לערוץ, לעשות לנו לייק לסרטון וללחוץ על כפתור הפעמון. אוהבות אתכם מלא, נתראה בסרטון הבא! ביי.